עם הגנה ארוך קצר, מבין, והוא לוקח המון כדורים על הקצר, כי רק תלפנת מתרומם, ואז אם מרימים לו ידיים, הוא הולך בכל מקרה על הקטע של קצר, וזה משאיר לו, המון מרחב לגיל לעבור. שילון 23, פעם שלישית עמית גל מהקאר. מוטי אנגל נכנס לשער, אולי הוא יעשה את מעשה עדר מהצד השני, גם הוא לא מצליח. עמית גל עם הרביעי שלו מהקו. אנחנו נראה, יוסף, שעושה את זה. אני רוצה להיות עוד אחרון.